כבר לא מאמין שזה קרה, אבל נמחק לי הסרטון של החלק 2 של הפתיחת איבות, של הסמנים, אם כבר ראיתם את חלק 1, שהוא יצא לי שם את וויס, אבל זה הפסיק לי לצלם פתאום. באמת רציתי להראות לכם שבאמת יצא לי, ובאמת באמת שיצא לי, לא אני אראה לכם. יצא לי את קולר, איפה שהוא לא יהיה, קולר הזה. יצא לי פה את קולר, וגם המשכתי שם את הפתיחת איבות, לא יצא שם משהו כזה מעניין. סתם פתיחה של אלף יעלומים בקטנה. איפה הקולר? קיצר, הקולר הזה עם הדברים המפחידים. קיצר, יצא לי את מייג'ין בו ואת קולר. קולר, קולר, קולר. טוב, אני לא מצליח למצוא את קולר, אבל כן יצא לי אותו. אם אתם מוצאים פה, אז תגידו לי. הוא סוג של דומה לפריזה, עם גולגולת כזאת, משהו כזה. אז כן, זה מה שקרה בעצם בסרטון הקודם. זה הפסיק לצלם בסרטון הקודם, וכל אלה, יצא לי גם את מייג'ין בו בסרטון הקודם של חלק אחד. וזהו, סתם רציתי לעדכן אתכם, אז יאללה ביי.